שלום, אני אורי מפדלים. אני בא להראות לכם את דגם מרינה חדש לשנת 2011. הדגם הזה, דגם שנקרא Mount Vision XM8. זה דגם שבעצם שדרגו אותו השנה מהשנים הקודמות והפכו אותו לאופניים יותר אגרסיביות. האופניים יותר אגרסיביות בכך שהגדילו את מהלך המתלים. מהלך המתלים השתנו מאורך של 120 מילימטר במהלך האחורי ל-140 וכנ"ל בבולם הקדמי. כדי לא לאבד את היכולת עלייה שלהם, אפשר לשנות את הבולם. זה בולם שמתכוונן 100, 120 ו-140. הבולם הקדמי מצויד בציר 15 מילימטר שנועד להקל על רכיבות אגרסיביות. הגלגל לא מתעוות בסיבובים ובעצם נותן ביטחון לרוכב. זה פיצ'ר מאוד מאוד חשוב שלא מקבלים בכל אופניים. כמו כן, השנה השתנה הנושא של ההדטיוב בכך שהחלק התחתון שלו הוא יותר רחב, מה שזה נותן היגוי יותר טוב, אחיזה יותר טובה של הקרקע. בעצם האופניים נותנות היגוי יותר טוב ויותר ביטחון לרוכב עצמו. מלבד זה, כפי שאתם רואים, האופניים הם הרבה יותר אלגנטיים, הכל תואם, הצבעים, הסופיות של הכבלים, הכיתוב של המרין מאוד מתאים, נותן לרוכב גם צ'יק מאוד יוקרתי, למרות שהאופניים לא נמצאות בטווחי מחירים של עשרות אלפי שקלים. הגלגלים שמגיעים על האופניים זה גלגלים שבאים עם טיובלס, זה אומר שאין פה פנימיות, גם מקל על האופניים, גם אין לך פאנצ'רים בעצם יותר, אלא אתה שם חומר וזה בעצם סותם את החורים שנהיים לך בזמן הרכיבה. האופניים מאוד קלים, הם שוקלים 13 קילוגרם בלבד לאופניים שמהלך המתלה שלהם הוא 140, זה דבר שנקרא שמאוד קשה להגיע אליו. השנה בנוסף השנה נוספו עוד 3 הילוכים מאחורה. כפי שאתם רואים, מערכת ההילוכים היא 10 גלגלי שיניים מאחורה, שזה דבר שהשנה שתי החברות שמייצרות הילוכים, סרם ושימאנו, עשו. פה אנחנו רואים מערכת של סרם. כדי להקל את האופניים ובגלל שרוכבים אגרסיביים בדרך כלל לא רוכבים עם הפלטה השלישית, הפכו את זה לשני גלגלי שיניים מקדימה, גם מקל על המשקל, גם גורם לכך שהגלגלים לא ייפגעו.